בוקר טוב לכולם, ערב שבת שלום. אנחנו ממשיכים היום את הדף יומי בדף נ"ו במסכת שבת, ואנחנו היום מסיימים את פרק חמישי, פרק במה בהמה. אוקיי, אז בואו נמשיך. מה שאתמול למדתם עם הרב ינון, אתם הגעתם עד הנקודתיים בשליש העליון של דף נ"ו עמוד א', ואם אתם זוכרים, אתם למדתם עם הרב ינון, היה לנו סימן בסוף העמוד הקודם, ראובן, בני אלי, בני שמואל, דוד, שלמה ויואש, סימן. אז הסימן הזה הוא בעצם מסכם את כל הסוגיות המרכזיות שיש בדף שלנו ובדף הקודם. אז אתם עשיתם עם הרב ינון את ראובן, את בני אלי ואת בני שמואל, נשאר לנו היום דוד, שלמה ויואש. אז ניגע בשלושת החלקים האלה וסיימנו את הפרק. אוקיי, אז אם אתם זוכרים, עם הרב ינון למדתם את דברי רב שמואל בר נחמני, רבי שמואל בר נחמני בשם רבי יונתן, שכל האומר ראובן חטא אינו אלא טועה, כל האומר בני אלי חטאו אינו אלא טועה, כל האומר בני שמואל חטאו אינו אלא טועה, ולמדתם את הגמרא. אנחנו ננסה בסוף הלימוד היום להסביר מה הכוונה אולי במשפט הזה, אבל בואו נראה קודם כל את כל המקרים. אז נשלים, סיימנו שלושה כמו שאמרנו, ויש לנו עוד שלושה. המקרה הראשון שלנו היום הוא בנקודותיים, בשליש העליון של דף מ"ו ו"ב. אמר רבי שמואל בר נחמני, אמר רבי יונתן, כל האומר דוד חטא אינו אלא טועה. אז קודם כל, לפני שאנחנו נתחיל כל אחד מהחלקים, אנחנו נספר את הסיפור, את הסיפורים שרלוונטיים אלינו ללימוד, וננסה להבין את הגמרא. אז הסיפור שהגמרא מתעסקת בו עם דוד, כל האומר דוד חטא אינו אלא טועה, הוא סיפור מה שמכונה דוד ובת שבע. בספר שמואל ב' מסופר על דוד המלך, שבזמן שבני ישראל נמצאים במלחמה עם עמון, הוא רואה את בת שבע ושוכב איתה, למרות שהיא הייתה אשת אוריה החיתי, ובסופו של דבר הוא קורא לאוריה החיתי לחזור לירושלים, אחרי שהיא מגלה לו, אחרי שבת שבע אומרת לדוד שהיא נכנסה להיריון, אז דוד בהתחלה קורא לאוריה לבוא לירושלים, ואומר לאוריה שלום, מה שלומך, ולך בבקשה הביתה. אוריה החיתי מסרב ללכת הביתה, ונשאר לישון בפתח בית המלך. אוקיי, מה עושה דוד? דוד כותב מכתב, שולח אותו עם אוריה אל יואב, שר הצבא באמון, ומה כתוב במכתב? אוריה מביא את המכתב ליואב, הוא לא יודע מה כתוב בו, מה כתוב במכתב? שיואב יצא למלחמה מול בני אמון, ישים את אוריה בחזית, במקום מאוד מסוכן, ואז מתישהו הם יסגו אחורה, ואוריה יישאר בחזית וימות. וככה הוא לא יחזור חי הביתה. זה מה שבאמת קורה, ואוריה מת, ודוד לוקח את בת שבע לאישה, נולד לה בסוף ילד, זה כבר לא קשור לגמרא שלנו, נולד לילד שמת, ואחרי זה נולד עוד ילד שהוא שלמה המלך. אז עד כאן הסיפור, עכשיו נלמד את הגמרא. כל האומר דוד חטא, אמר רבי שמואל בר נחמני, אמר רבי יונתן, כל האומר דוד חטא, אינו אלא טועה, שנאמר, ויהי דוד לכל דרכיו משכיל ואדוני עמו. אפשר חטא בא לידו ושכינה עמו? הרי אומר רב שמואל, אומר רבי יונתן, אנחנו יודעים שדוד השכינה הייתה עמו, דוד מלך ישראל חי וקיים, דוד המלך שהוא המודל שלנו למלך צדיק. איך יכול להיות שדוד חטא? אם דוד היה חוטא בחטא כל כך חמור כמו אשת איש, לא יכול להיות שהשכינה הייתה עמו, ולכן צריך להבין את החטא הזה בצורה יותר מבוארת. אז בואו נבין אותו. אלא מה אני מקיים, מדוע בזית הדבר השם לעשות הרע? אז מה הבעיה? אפשר לומר כל האומר דוד חטא אינו אלא טועה, אבל נתן הנביא מגיע לדוד ואומר לו, אומר לו את משל כבשת הרע שאתם אולי זוכרים, ואומר לו, מדוע בזית את דבר השם לעשות הרע? הוא אומר, אומר נתן, אתה עשית את הרע בעיני השם. אם כן, אנחנו צריכים מצד אחד לומר, איך יכול להיות שדוד, המלך הצדיק, שהוא המודל שלנו והשכינה הייתה עמו, ומצד שני, אז אם אנחנו אומרים שדוד לא חטא, אז על מה נתן בשם השם אומר שהוא עשה רע בעיני השם? אז מה הוא עשה רע בעיני השם, ובמה הוא לא חטא? אז צריכים להבין את זה. אז מה אני מקיים? מדוע בזית לעשות את הרע בעיני השם? אומר רבי יונתן, שביקש לעשות ולא עשה. לא שהוא עשה את הרע בעיני השם, אלא שהוא רצה לעשות את הרע בעיני השם, הוא רצה לעשות משהו נורא, אלא שהשם הציל אותו מליפול בזה. תכף נבין יותר לעומק מה דוד רצה לעשות ואיך השם הציל אותו מזה. אמר רב, רבי, דעתי מדוד מהפך ודריש בזכותי לדוד. אומר רב,
רבי, יש לנו עוד מקור שאומר שדוד לא חטא. מי הוא? רבי, רבנו הקדוש, מסדר המשנה, שגם הוא מזרע דוד המלך. אגב, הנשיאים היו מזרע דוד המלך, רבנו, רבי יהודה הנשיא, היה מזרע דוד המלך, ומכיוון שהוא היה מזרעו, אז רבי יהודה הנשיא ניסה להסביר לנו איך בעצם דוד, איך צריך להבין את הדמות של דוד בצורה שבה הוא יוצא זכאי. אז מה אמר רבי, שבעצם מנסה להסביר לנו איך דוד, במה דוד לא חטא? מדוע בזית את דבר השם לעשות הרע? אמרנו שנתן אומר בשם השם, מדוע בזית את דבר השם לעשות הרע? דוד עשה רע בעיני השם. אז רבי אומר, משונה רעה זו מכל רעות שבתורה, שכל רעות שבתורה כתיב בו ויעס, כתוב ויעס הרע בעיני השם. אבל מה כתוב בדוד? על כל המלאכים הרשעים כתוב ויעס הרע בעיני השם, אבל על דוד הצדיק מה כתוב? כתוב לעשות הרע, לא כתוב ויעש הרע, כתוב לעשות הרע. ואומר רבי שביקש לעשות ולא עשה. אז מכאן אנחנו רואים שבאמת מה שדוד רצה לעשות לא קרה בסוף. עכשיו אנחנו צריכים להבין מה דוד רצה לעשות ומה לא קרה. אז אומרת הגמרא, את אוריה חיתי הכית בחרב. אומר נתן לדוד, את אוריה חיתי הכית בחרב, אתה גרמת למותו של אוריה חיתי. אז מסביר רבי, צריך להבין שהיה לך לדונו בסנדרין ולא דנת. מה הבעיה במה שעשית לאוריה? אתה לא הרגת אותו, בני עמון הרגו אותו. אז למה נתן מוכיח אותו? נתן מוכיח אותו שהיית צריך לדון את אוריה בסנדרין ולא עשית את זה. מה בעצם אומר רבי? אוריה היה, החיתי היה מורד במלכות. למה? כי דוד אמר לו, לך הביתה, לישון, כמו שסיפרנו, ואוריה החיתי נשאר לישון בפתח בית המלך, ולא הסכנה ללכת הביתה, זו מרידה במלכות. וכל המורד במלכות חייב מיטה. אבל מי שמורד במלכות צריך לדון אותו מסנדרין לפני שהורגים אותו. ודוד לא דן אותו מסנדרין, אלא שלח אותו למות בחרב בני עמון. אז זה לא רצח בדם קר, זה הריגה שהייתה מגיעה לאוריה, היה צריך להרוג אותו על פי דין, אבל דוד לא עשה את הדין, וזו בעיה, זו בעיה, בעיה, אבל היא פחות חמורה באופן פורמלי, באופן רשמי, היה מגיע לאוריה למות. בואו נמשיך, איזה עוד דברים בעייתיים יש לנו בסיפור? ואת אשתו לקחת לך לאישה, אומר נתן, אתה גם לקחת את בת שבע לאישה, אתה גזלת מאוריה את אשתו, את כבשת הרש. אז אומר רבי, ליקוחין יש לך בה. אומר רבי, מה אני לומד מזה שנתן אומר את אשתו לקחת לך לאישה, שהליקוחין שאתה באמת הצלחת לקחת אותה לאישה, שמבחינה חוקית מותר לך לקחת את בת שבע לאישה, מותר לך להינשא לה. ומכאן אנחנו לומדים שמבחינה חוקית לא הייתה בעיה במה שדוד עשה. מבחינה חוקית אוריה היה צריך למות כי הוא היה מורד במלכות, ומבחינה חוקית אשתו של אוריה, בת שבע, הייתה גרושה ולא אשת איש. למה היא הייתה גרושה? הרי היא הייתה נשואה לאוריה לכאורה. אז פה הגמרא מסבירה לנו, ואנחנו פותחים פה סוגריים להסביר למה בת שבע הייתה גרושה. אוקיי, תחזיקו ראש, למה בת שבע הייתה גרושה? אנחנו בערך שבע שורות לפני סוף הצרות. דאמר בשמואל בר נחמני, אמר ביונתן, כל היוצא למלחמת בית דוד כותב גט כריתות לאשתו. כל מי שיצא למלחמה בתקופת דוד היה כותב גט מגרש את אשתו. באיזה צורה הוא היה מגרש אותה? שמה הוא ימות במלחמה, ואז יותר גרוע, אם הוא ימות במלחמה זה תהיה אלמנה, אבל אם הוא נגיד ילך לשבי, או שהוא ימות ולא ידעו, לא ימצאו את הגופה שלו חס ושלום, אז אשתו תהיה אגונה, היא לא תוכל להינשא לאף אחד אחר, אבל גם בעלה היא לא תוכל לחיות איתו, מכיוון שאנחנו לא יודעים איפה הוא. ולכן כל מי שיצא למלחמה בתקופת דוד היה כותב גט לאשתו, ובמקרה שהוא לא היה חוזר מהמלחמה חס ושלום, אז אשתו ככה לא הייתה אגונה, היא הייתה מגורשת ויכלה להתחתן שוב. איך אנחנו יודעים שכל היוצא למלחמת בית דוד כותב גט כריתות לאשתו? שנאמר בתחילת ספר שמואל, בשמואל א', כשדוד עוד לא היה מלך, כששאול עדיין היה מלך, אבל זה היה בתקופת דוד, אנחנו יודעים על מלחמה אחרת שהייתה בין ישראל לפלישתים. איזו מלחמה? מלחמה שבה היה את הסיפור עם גוליאת. דוד אז היה נער צעיר, ואחיו הגדולים נלחמו במלחמה מול גוליאת. ומתישהו ישי, אביו של דוד, שולח אותו לאזור המלחמה, לבדוק מה שלום אחיו הגדולים שנלחמים שם. ואומר ישי לדוד, ואת עשרת חריצי החלב האלה תביא לשר האלף, הוא שולח איתו גם אוכל ללוחמים, ואת אחיך תפקוד לשלום, ואת ארובתם תיקח. תשאל מה שלום אחיך, ואת ארובתם תיקח. מה משמעות המילים בפסוק שישי אומר לדוד ללכת לקחת מאחיו, מאחיו, את ארובתם? מה זה את ארובתם תיקח?
מהי ערובתם? תנאי רב יוסף, דברים המעורבים בינו לבינה. אז זה דברים שקורטים בין האיש לבין אשתו, כלומר במילים אחרות גט שמגרש את האישה, משמע שכבר בתקופת שאול, כלומר כמה וכמה שנים לפני דוד, היה מנהג שמי שהיה יוצא למלחמה היה כותב גט לאשתו, כמו שלמדנו מהפסוקים לגבי אחד של דוד שלחמו במלחמה אצל שאול המלך. אז מכאן שכל מי שהיה יוצא למלחמה היה כותב גט לאשתו, וממילא גם אוריה החיתי שיצא למלחמה בימי דוד גם הוא כתב גט לאשתו, וממילא בת שבע לא הייתה אשת איש אלא גרושה למעשה. המשך התוכחה של נתן לדוד, אנחנו חוזרים לסיפור של דוד ובת שבע, שהשם אומר לדוד דברים רעים שהוא עשה, הוא אומר ואותו הרגת בחרב בני עמון. אנחנו בסוף השורות הצרות, את אוריה הרגת בחרב בני עמון. אז לומד רבי, מה חרב בני עמון היא אתה נהנה שלה? אתה לא נהנה של מי שנהרג בחרב בני עמון, זו אשמתם של בני עמון. השם הולך כמובן לפקוד מבני עמון את כל החיילים היהודים שהם הרגו. אז גם אוריה נהרג בחרב בני עמון, וזו לא אשמתך של דוד באופן רשמי, כי באופן רשמי אוריה נהרג על ידי בני עמון ולא על ידך. אז לא רצחת אותו אלא שלחת אותו למותו בידי בני עמון, וזו אשמתם ולא אשמתך, הם רצחו אותו ולא אתה. מה חרב בני עמון היא אתה נהנה שלו? אנחנו ברחבות, אף אוריה חיתי היא אתה נהנה שלו. מה היא טעמה? למה שלא תיענש על רצח אוריה? לכאורה רצח. מה היא טעמה? מורד במלכות אהבה. דאמר לי, ואדוני יואב ועבדי אדוני על פני השדה, על פני השדה חונים. אז למה הוא היה מורד במלכות? גם שהוא סירב לרדת לבית, וגם רבי מביא עוד סיבה. הוא אמר, הוא דיבר עם דוד ואומר לו, ואדוני יואב. אדוני של אוריה הוא לא יואב, אדוני הוא המלך. הוא מורד במלכות, הוא קורא ליואב, שר הצבא, אדוני בפני המלך דוד. הוא היה צריך לקרוא ליואב העבד של המלך, והוא קורא לו אדוני, הוא מזלזל במלך, הוא מורד במלכות, והיה מגיע לו למות. אז אם ככה, באופן רשמי, דוד לא היה אשם על הריגתו של אוריה, מכיוון שאוריה היה מורד במלכות, ולא דוד רצח אותו, אמנם הוא לא דן אותו בסנהדרין, אבל הוא לא רצח אותו, הוא שלח אותו למות בחרב בני עמון, ואשתו שהוא בא עליה היא לא הייתה אשת איש, כי באופן רשמי היא הייתה מגורשת, מכיוון שאוריה נתן לה גט, ולכן דוד לא עבר על איסור אשת איש כמו שחושבים, ודוד גם לא עבר על איסור לא תרצח, בגלל מה שהסברנו. על מה כן דוד עבר, אז על מה כן השם מוכיח את דוד בפי נתן, נראה בהמשך. בכל מקרה, אומר רב, אמר רב, בשתורה השנייה ברחבות, כי מעיינת בי בדוד, לא משכחת בי בר מדאוריה, דכתיב רק בדבר אוריה החיתי. אז רב אומר, תבדקו מה הדברים הרעים שדוד עשה, אל חטאים דוד חטא, כי מעיינת בי בדוד. תעיינו בכל הסיפורים של דוד בספר שמואל, ולא תמצאו שום חטא של דוד חוץ מחטא אחד. אז פה אנחנו רואים שלשיטת רב, יש איזשהו חטא במה שדוד עשה. מהו אותו החטא? הסיפור של אוריה, ואיך אנחנו יודעים שיש חטא בסיפור אוריה? מכיוון שבכל ספר מלכים, כל פעם שרוצים להגיד דוגמה למלך צדיק, אנחנו מביאים את דוד, שכל מה שהוא עשה היה טוב, חוץ, ואומר הפסוקים בספר מלכים, רק בדבר אוריה החיתי. יש דבר אחד שדוד לא עשה נכון, וזה הסיפור עם אוריה החיתי שהוא גרם למותו. אז אנחנו רואים שרב כן אומר שיש איזושהי בעייתיות במה שדוד עשה. אבל זה הדבר היחיד הרע שדוד עשה, זה הסיפור עם אוריה החיתי. בואו נמשיך בסיפור של דוד. אביי הקשישה רמי דרב ודרב. אז עד כאן מצאנו בעיה אחת קטנה במה שדוד עשה, הסיפור עם אוריה החיתי. ומה בדיוק הסיפור הסברנו? אביי הקשישה, שזה שם של המורה, הוא מקשה מדרב ודרב. הוא אומר, יש לנו שתי שיטות של שני מימרות בשם רב, שהן קשות אחת על השנייה. המימרה הראשונה היא מה שאמרנו, שרב אומר שיש לדוד רק חטא אחד, וזה החטא של אוריה החיתי. מצד שני יש מימרה אחרת של רב. בואו נקרא את המימרה השנייה. מי אמר רב אחי ואמר רב, יש לנו מימרה אחרת של רב, קיבל דוד לשון הרע. קשיה. אז אם כן יש לנו שתי מימרות של רב, מימרה אחת שבה הרב אומר שהחטא היחיד של דוד היה בדבר אוריה החיתי, ומימרה נוספת של רב שהוא אומר שדוד קיבל לשון הרע, שזה גם זה דבר בעייתי. אז מה הלשון הרע שדוד קיבל? אנחנו תכף נסביר. בכל מקרה, הגמרא נשארת בקשיה, שיש לנו שתי מימרות של רב, שבאחת רב אומר שהבעיה היחידה הייתה שדוד, הסיפור עם אוריה, ובאחת רב אומר שהייתה עוד בעיה שהוא קיבל לשון הרע. אז בין כל וכה היו מקסימום שני דברים רעים שדוד עשה, או רק הסיפור עם אוריה, או הסיפור עם הלשון הרע.
מהו אותו סיפור עם לשון הרע, עכשיו להחזיק ראש, אנחנו עוברים לסיפור אחר, ושוב נעזוב שנייה את הגמרא ונספר את הסיפור. יש לנו שלושה חלקים לסיפור שאנחנו הולכים לספר עכשיו. דוד, אחרי שכל בני שאול מתו ודוד נהיה מלך, דוד, החלק הראשון של הסיפור הוא שדוד רוצה להיטיב עם משפחת שאול, והוא שואל, האם יש מישהו שיודע על איזשהו בן שהיה ליונתן, יונתן הבן של שאול, חברו הטוב של דוד, האם מישהו יודע על איזשהו בן או שריד למשפחתו של יונתן, שדוד יכול לגמול איתם טובה? מגיע ציווה, ציווה זו דמות שאנחנו צריכים לזכור, מגיע ציווה ומספר לדוד שיש, הוא היה, ציווה היה עבד של משפחת שאול, והוא מספר לדוד שיש שריד אחד למשפחת שאול, בן של יונתן, שקוראים לו מפיבושת, אוקיי? אז זה החלק הראשון של הסיפור, דוד לוקח את אותו מפיבושת ומגדל אותו בארמון וגומל איתו חסד כמו שהוא רצה לגמול לכל משפחת שאול. אז זה החלק הראשון, ציווה, עבדו של שאול, מגלה לדוד על מפיבושת ודוד לוקח את מפיבושת לירושלים ונותן לו שדות ומגדל אותו לכבוד גדול. החלק השני של הסיפור, כעבור שנים רבות, דוד בורח מירושלים בעקבות מרד אבשלום בנו, שזה סיפור אחר. בכל מקרה, כשדוד בורח, פתאום יורד אליו מירושלים, יורדים כל מיני אנשים שתומכים בו, ואחד האנשים שיורדים אליו הוא לא מפיבושת. אגב, צריך לומר, מפיבושת, אבל שכחתי לומר, הוא היה נכה, הוא לא יכל ללכת בעזרת עצמו. יורדים אל דוד מירושלים, שבורח מירושלים, לא מפיבושת, אלא ציווה, העבד של מפיבושת. ודוד לא מבין למה רק ציווה יורד, למה מפיבושת לא יורד איתו. ציווה אומר לו שמפיבושת בוגד בו ותומך באבשלום. בשלב הזה, זה החלק השני של הסיפור, דוד אומר, אוקיי, כל השדות שנתתי עד עכשיו למפיבושת עוברים אליך ציווה, מכיוון שמפיבושת מורד בי, אז אני, ואתה ציווה תומך בי ומגיע איתי, אז השדות של מפיבושת יעברו אליך ברגע שנחזור לירושלים. זה החלק השני של הסיפור. החלק השלישי של הסיפור, כשדוד בסופו של דבר כן חוזר לירושלים אחרי המרד, מפיבושת מגיע אליו, ומפיבושת נראה אבל. הבגדים שלו קוראים, השפם שלו, הוא לא עשה אותו, כלומר הוא לא סידר את השפם, הוא לא סידר את הזקן, הזקן שלו פרוע, והוא נראה כמו אבל. ואומר לו דוד, למה לא באת? מפיבושת, הרי אני כל כך דאגתי לך, ואתה נשארת עם אבשלום בירושלים, למה לא באת? אז מסביר לו מפיבושת, מה זאת אומרת למה לא באתי? אני נכה, לא יכולתי לבוא. ציווה הלך אליך, אבל אני לא יכולתי לבוא, אני נכה, נשארתי פה והתאבלתי על זה שנאלצת לגלות מירושלים, בגלל זה אני נראה ככה אבל. אז דוד מבין שציווה בעצם רימה אותו, או לא, תכף נראה, ולכן דוד נותן פסק חדש, וזה החלק השלישי, כל השדות של מפיבושת מתחלקים בשווה, חצי הולכים לציווה וחצי נשארים אצל מפיבושת. זה החלק השלישי של הסיפור, עד כאן הסיפור מספר שמואל, אנחנו חוזרים לגמרא ומנסים להבין מה זאת אומרת שדוד קיבל לשון הרע. גופה, בשורה החמישית ברחבות, רב אמר קיבל דוד לשון הרע. מאיפה אנחנו יודעים? דכתיב. כתוב, בחלק הראשון של הסיפור אמרנו, דוד שואל, מי יודע איפה יש בן ליונתן? ומספר לו ציווה, ויאמר לו, המלך, איפה הוא? שואל המלך, איפה הבן הזה? ויאמר ציווה אל המלך, הנה הוא בית מחיר בן עמיאל, בלא דבר. ציווה אומר שמפיבושת נמצא בלא דבר, זה שם של מקום, אבל הגמרא דורשת את המקום הזה, תכף נראה. וכתיב, וישלח המלך, ויקחהו מבית מחיר בן עמיאל, מלא דבר, ואכן המלך, הולך ושולח ואוסף את מפיבושת מלא דבר, מהמקום הזה שנקרא לא דבר. דורשת הגמרא שציווה אומר שמפיבושת הוא בלא דבר. היא דורשת את זה כאילו שציווה אמר שמפיבושת הוא בלא דבר, הוא לא חכם, הוא בלא דבר, אין לו שום חוכמה בתורה. אבל דוד הולך ומוצא שמפיבושת הוא מלא דבר, והגמרא דורשת את זה כאילו כתוב מלא דבר. הדוד מוצא שמפיבושת הוא מלא חוכמה ותורה, ולכן דוד בעצם מגלה שציווה הזה הוא שקרן. אוקיי, אז אם ציווה הזה הוא שקרן, מתגלה בחלק הראשון של הסיפור שציווה הוא שקרן, בסופו של דבר מגיע בחלק השני ציווה ויורד אחרי דוד ואומר שמפיבושת נשאר בירושלים כי הוא עם אבשלום, איך דוד מקבל את הלשון הרע הזה? הרי הוא יודע כבר שציווה הזה הוא שקרן. בואו נראה בגמרא. מכדיחה זה דשיקראו, הרי הוא, אז דוד רואה שציווה הזו שיקראו, הוא שקרן, כי הדרלשי נילוי, מה הייתה מה קיבלה מיני?
אז בסופו של דבר מגיע ציווה בחלק השני ומלשין על מפיבושת שהוא תומך לאבשלום, למה דוד מקבל את הלשון הרע הזה? מכאן שדוד חטא בקבלת לשון הרע. דכתיב, ויאמר המלך, איך אנחנו יודעים איפה הסיפור שדוד קיבל את לשון הרע? ויאמר המלך, ואיה בן אדונך, ויאמר ציווה אל המלך, הנה יושב בירושלים. אז ציווה אומר, רואי, יושב בירושלים, נשאר עם אבשלום. ומנלן דקיבל, הנה איך אנחנו יודעים שדוד האמין לשקר הזה של ציווה, דכתיב, ויאמר המלך, הנה לך כל אשר במפיבושת. ויאמר ציווה, השתחוויתי, אמצא חן בעיניך אדוני המלך. אז אנחנו רואים שדוד קיבל את הלשון הרע של ציווה, ונתן לציווה את כל השדות של מפיבושת. ומכאן שדוד המלך חטא בלשון הרע. זו שיטת רב. שמואל טוען שדוד המלך לא חטא בכוונת לשון הרע. איך שמואל מסביר את הסיפור הזה אז עם ציווה ומפיבושת? שמואל אומר, חכו חכו, קראנו רק שני חלקים. בואו נלך לחלק השלישי. שמואל אמר, לא קיבל דוד לשון הרע. דברים הניכרים חזבי. דכתיבו מפיבושת בן שאול, ירד לקראת המלך, לא עשה רגליו ולא עשה שפמובת, דליו לא חיבס וגומר, דכתיב, והיא קיבה ירושלים לקראת המלך, ואומר לו המלך, למה לא הלכתם עם מפיבושת? אז מה קורה? בעצם דוד מתלבט, דוד באמת לא האמין למה שציווה סיפר לו בחלק השני. אז אם ככה, אם דוד לא האמין לציווה, למה הוא העביר חצי מהשדה לציווה? סימן שהוא כן האמין לו קצת. אז אנחנו צריכים להמשיך את הסיפור. דוד מגיע לירושלים ורואה שמפיבושת נראה אבל. ושואל אותו דוד, דוד חושב בעצם מה קורה פה, אולי מפיבושת מתאבל בגלל שחזרתי לירושלים, הוא תמך באבשלום ועכשיו אבשלום הפסיד, ובגלל זה מפיבושת מתאבל, בגלל זה הוא נראה אבל, ובעצם הוא באמת מורד בי, כלומר דוד לא האמין לציווה, הוא חיכה עד שהוא יחזור לירושלים, הוא חוזר לירושלים ופתאום הוא רואה שמפיבושת מתאבל, הוא אומר יכול להיות, אז פה הוא רואה דברים הניכרים, הוא רואה דברים שממש שמפיבושת עושה, הוא לא רואה בעיניים שלו שאולי באמת מפיבושת מרד בו. אז הוא שואל אותו המלך, מה אתה עושה מפיבושת? מדוע לא הלכת עימי? אז אומר שורה מהסוף, ויאמר מפיבושת, אדוני המלך, עבדי רימה לי, ציווה רימה אותי, כי אמר עבדך, אכבשה לי החמור ורכב עליה ואלך אל המלך, כי פיסח עבדך וירגם בעבדך אל אדוני המלך, ואדוני המלך כמלאך האלוהים ועשה טוב, ועשה הטוב בעיניך. אז מה ש מפיבושת מסביר לו זה שלא, לא, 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 אני רציתי לבוא איתך המלך, אבל מכיוון שאני פיסח, כמו שאמרנו, שהוא לא יכל ללכת, אז שלחתי את העבד, את ציווה במקומי, וציווה שיקר לך. אז אם כן, יש לנו פה את דוד, שהוא מתלבט עם ציווה שיקר לו, לא כי הוא קיבל לשון הרע, אלא כי הוא רואה שמפיבושת מתאבל. ואז יש את הסיפור של מפיבושת, שטוען שהוא מתאבל מכיוון שדוד ברח מירושלים, ויש את הסיפור של ציווה, שאומר שמפיבושת מתאבל מכיוון שאבשלום הפסיד. אז דוד לא יודע מה לעשות, ולכן הוא אומר, ויאמר לו המלך בשורה השלישית בעמוד ב', למה תדבר עוד דבריך? אמרתי, אתה וציווה תחלקו את השדה. ויאמר מפיבושת אל המלך, גם את הכל ייקח אשר, אחרי אשר בא אדוני המלך בשלום אל ביתו. אז דוד, מכיוון שהוא מתלבט האם מפיבושת צודק והוא מתאבל מכיוון שדוד ברח והוגלה, או שציווה צודק ומפיבושת מתאבל מכיוון שאבשלום הפסיד, אז הוא אומר, טוב, תחלקו את השדה ביניכם. מה עונה מפיבושת? הוא עונה שלא אכפת לי, כל עוד אשר בא אדוני המלך בשלום אל ביתו. דורשת הגמרא שמפיבושת פה כבר עשה דברים לא הגונים. מה דורשת הגמרא? אמר לו מפיבושת, אני אמרתי מתי תבוא בשלום, אני יושב בירושלים ומתאבל ומחכה מתי יחזור דוד המלך בשלום, ואתה עושה לי כך? אומר מפיבושת, ואתה עושה לי ככה, אתה מעביר חצי מהשדה שלי לציווה? זה לא בסדר. לא עליך יש לי תרומת, אלא על מי שהביאך בשלום. היינו דכתיב. אז בעצם מה שהגמרא דורשת, שפה מפיבושת התעצבן על מה שקרה עם דוד, שדוד לקח לו חצי מהשדה, והוא אומר, לא רק שאני לא כועס עליך, אני כועס על הקדוש ברוך הוא, על מי שהביאך בשלום, שהוא גרם לכל זה שילך לי חצי שדה. הוא כועס על הקדוש ברוך הוא, וזה דבר שכמובן לא הגון לעשות, ואם מפיבושת באמת עשה דבר כזה, אומרת הגמרא, היינו דכתיב, זה מה שכתוב בספר דברי הימים, ובן יונתן מריב בעל, של הבן של יונתן כתוב, קראו מריב בעל,
אבל לבן של יונתן אומרת הגמרא, וכי מריב בעל שמו, ועלו מפיבוש את שמו. מה מריב בעל? למה קוראים לו מריב בעל בספר דברי הימים? אלא מתוך שעשה מריבה עם בעליו, יצתה בת קול ואמרה, נצה בר נצה. מכיוון שעשה יונתן, עשה מפיבושת מריבה עם בעליו, שהוא כביכול רב עם בעליו, עם הקדוש ברוך הוא שהוא הבעלים שלו ושל כל העולם, לכן קוראים לו בספר דברי הימים מריב בעל, מכיוון שהוא ככה דיבר בגנותו של הקדוש ברוך הוא. אנחנו פותחים פה סוגריים, לפני שאנחנו מסיים את הסיפור של דוד, הגמרא פותחת סוגריים, אנחנו בסוף השורות הרחבות, יצתה בת קול והצרות, יצתה בת קול ואמרה לו, נצה בר נצה, יצא בת קול וקראה לו, נץ בר נץ, אתה נצה בר נצה, ככה אתה מדבר על הקדוש ברוך הוא, לא רק שאתה עושה מריבה עם הקדוש ברוך הוא, אתה גם בן מי שעשה מריבה עם הקדוש ברוך הוא, מה הכוונה? לא רק אתה מפיבושת ככה מדבר על הקדוש ברוך הוא, אלא גם סבא שלך, אתה בר נצה, גם סבא שלך, שאול, גם הוא עשה דברים לא הגונים כלפי הקדוש ברוך הוא, אוקיי, זה מה שאומרת הגמרא, שלא רק מפיבושת עשה את זה, אלא גם שאול. עכשיו הגמרא צריכה להסביר למה אנחנו מחזיקים ראש, אוקיי, תכף אנחנו מסיים את הסיפור עם דוד, ומגיעים לנקודותיים, אנחנו צריכים להסביר מה הבעיה, מה שאול עשה שהוא לא בסדר, שהגמרא קוראת גם לא נצה. אז אנחנו ברחבות, דכתיב, ויבוא שאול לדיר המלאק וירב בנחל. אז שאול במלחמת המלאק צריך להשמיד את כל המלאק, אבל פתאום הוא וירב בנחל. ככה כתוב בפסוק, מסבירה הגמרא מה זה וירב בנחל. אמר רב מני, אומר רב מני, מה זה וירב בנחל? על עסקי נחל, הוא רב על עסקי נחל. מה זה על עסקי נחל? מסביר רשי שמה זה על עסקי נחל? אומרת הגמרא, מסביר רשי בפרשת עגלה ערופה, מה זה עגלה ערופה? שכשנמצא חלל מסביב לעיר, נמצא מישהו ערוב מסביב לעיר, אז הזקנים מצווים להביא עגלה ערופה ולעשות טקס שלם בנחל. מכיוון שאנחנו מצטערים על מותו של אותו בן אדם, זה לא המקום להאריך בזה. בכל מקרה, אומרת הגמרא ומסביר רשי, שבעצם שאול שואל את עצמו, אמרו לו ללכת להשמיד עם שלם את עמלק, ואומר שאול, אני לא מבין, התורה חסה על חלל אחד, היא אומרת לעשות את כל הסיפור הזה עם עגלה ערופה בנחל, ועכשיו הקדוש ברוך הוא, ככה היא דואגת לאדם אחד, ועכשיו הקדוש ברוך הוא הולך ואומר לי להרוג עם שלם, ובאמת בסופו של דבר אנחנו יודעים ששאול גם חס על הגג, והשאיר עוד המלאקים שאחרי זה עשו צרות, בסוף ימי שאול עשו צרות ושבו אנשים מבני ישראל, ועוד כל מיני סיפורים, ובגלל הבעיות האלה ששאול ככה עשה דברים לא הגונים כלפי המקום, שהקדוש ברוך הוא שלח אותו להרוג את המלאק, ושאול מתחיל לדון, האם להרוג את המלאק, אולי לא להרוג את המלאק, והוא לא הורג את כל המלאק, ולא עושה את מה שהשם אומר לו לעשות בדיוק, אז לכן קוראת גם, הגמרא קוראת גם לשאול נצה, ולכן מפיבושת הוא נצה בר נצה, לא רק שמפיבושת, אלא שגם סבא שלו התנהג לא הגון כלפי שמיה. עד כאן הסיפור עם מפיבושת, אנחנו מסיימים את הסיפור עם חלוקת השדה של דוד, ומגיעים לנקודתיים, דוד, כמו שאנחנו זוכרים, בסוף החלק השלישי של הסיפור, בסופו של דבר מה קורה, חצי מהשדה נשארת אצל מפיבושת, וחצי מהשדה הולכת לציווה עבדו. ומכיוון שזה לא הגון, מכיוון אומרת הגמרא שציווה שיקר, ולא היה ראוי לקחת חצי מהשדה של מפיבושת ולתת אותו לציווה שקרן, אומר רב, אמר רב יהודה אמר רב, בשורה השנייה ברחבות, בשעה שאמר דוד למפיבושת, אתה וציווה תחלקו את השדה, יצתה בת קול ואמרה לו, רחבעם וירובעם יחלקו את המלוכה, בשעה שדוד ככה באופן לא הגון חילק את השדה בין מפיבושת לציווה, בגלל זה יצא בת קול ואמרה, שדוד ימות ושלמה ימות, אז נכדו של דוד רחבעם, תתפצל המלוכה כמו שלמדנו בכיתה בשיעור נביא, תתפצל המלוכה בין ממלכת יהודה שתישאר אצל רחבעם, לממלכת ישראל שתלך אחרי ירובעם. אז בגלל הפיצול הלא הגון הזה שעשה דוד, שהוא קיבל לשון הרע, או שפט שלא כהוגן את מפיבושת, אז בגלל הדבר הזה הוא נענש והתפצלה המלוכה בימי נכדו. אמר רב, אלמלא לא קיבל דוד לשון הרע, לא נחלקה מלכות בית דוד, ולא עבדו ישראל עבודה זרה, ולא גלינו מארצנו. אז הגמרא מסיימת את הסיפור עם דוד ואומרת בשם רב, שאנחנו צריכים להבין כמה חמור חטא קבלת
לשון הרע, רק לקבל לשון הרע, לשמוע מישהו אומר לשון הרע ולקבל את זה. אם דוד לא היה מקבל את הלשון הרע הזה על מפיבושת, הוא לא היה מחלק את השדה בינו לבין ציבה, וכתוצאה מכך לא היה נענש שהממלכה תתחלק בין ממלכת יהודה לממלכת ישראל, וכך לא היו כל מלחמות האחים, ולא היו ישראל עובדים עבודה זרה, מכיוון שירובעם, כשהוא נחלק מבית המקדש, אז הוא הקים את עגלי הזהב, כמו שדיברנו בשיעור, וזה עבודה זרה. ואם לא הייתה נחלקת המלוכה, לא היו ישראל עובדים עבודה זרה. ואם לא היו ישראל עובדים עבודה זרה, לא היו ישראל יוצאים לגלות. ולכן אנחנו צריכים להבין כמה חמור חטא לשון הרע, שמכיוון שדוד רק טיפה קיבל חטא לשון הרע, אפילו לא באופן מלא, הוא רק טיפה קיבל את זה, ורק חילק את השדה בין מפיבושת לבין ציבה, בסופו של דבר, דבר הוליד דבר, ועם ישראל יצא לגלות. עד כאן הסיפור של דוד, נשארו לנו שניים, הגענו לנקודותיים, נשאר לנו שלמה ויושיהו. אז אנחנו בנקודותיים, בשורה החמישית ברחבות, אמר רב שמואל בר נחמני, אמר רבי יונתן, כל האומר שלמה חטא, אינו אלא טועה. אז מה הסיפור עם שלמה? אנחנו שוב עוצרים שנייה בגמרא ומסבירים. הסיפור עם שלמה הוא כזה, ששלמה, כמו שאנחנו יודעים, היה מלך צדיק, בנה את בית המקדש, נשא הרבה נשים נוכריות, ובסופו של דבר כתוב בספר מלכים, נשא ביטו את לבבו, והוא עבד עבודה זרה, ככה כתוב בספר מלכים, תכף נדבר על זה, והוא נענש על זה. אומר רב שמואל בר נחמני, אומר רבי יונתן, כל האומר שלמה חטא, אינו אלא טועה. שנאמר, ולא היה לבבו שלם עם השם אלוהיו, כלבב דוד אביו. הפסוק אומר שעל שלמה, שלא היה לבבו שלם עם השם, בניגוד ל... דוד אביו, מסביר רב שמואל בר נחמני, מסמיר רבי יונתן, שכלבב דוד אביו הוא דלא אהבה, מכתנה לא חטא. אז אומר רבי יונתן, וואו, בסדר, הפסוק אומר שהוא לא היה שלם כלבב דוד אביו, אבל לא כתוב שהוא חטא, זה מכאן ועד לכאן, זה דילוג יחסית גדול. הוא לא היה כלבב דוד אביו, דוד המלך היה צדיק גדול, שלמה לא היה צדיק כל כך גדול, הוא היה צדיק מעט פחות, וזה מה שכתוב בפסוק, לא כתוב ששלמה חטא. ולכן, כל האומר שלמה חטא אינו אלא טועה. אבל אם כל האומר שלמה חטא אינו אלא טועה, אז אנחנו צריכים להבין מה כתוב בפסוקים, למה כתוב ששלמה חטא. אז אנחנו צריכים להבין על כל מה שכתוב, מה בדיוק קרה, כמו שעשינו עם דוד. אלא מה אני מקיים? ויהי לעת זקנת שלמה, כתוב בפסוק, ויהי לעת זקנת שלמה, שלמה נהיה זקן, נשב היטו את לבבו. כתוב שנשב היטו את לבבו. אז מה זאת אומרת שנשב היטו את לבבו? ההיא כרבי נתן. אז צריך להסביר את זה כרבי נתן. דרבי נתן רמי. כתיב, רבי נתן מקשה. כתוב מצד אחד, ויהי לעת זקנת שלמה נשב היטו את לבבו, מה שאמרנו, והרי כתוב כלבב דוד אביו. כלבב דוד אביו הוא דלא אהבה מכתנה מלוחתה. אז מצד אחד כתוב שנשב היטו את לבבו, מצד שני אמרנו שהוא לא חטא, הוא רק לא היה צדיק כמו דוד, זה לא אומר שהוא חטא. אז איך מסבירים את המחלוקת הזו? אז מסביר רבי נתן, מסביר רבי נתן, הכי כאמר, ויהי לעת זקנת שלמה, נשב היטו את לבבו, ללכת אחרי אלוהים אחרים, ולא הלך. כתוב שנשב היטו את לבבו, אנשים שלו ניסו לשכנע אותו ללכת אחרי אלוהים אחרים, אבל הוא לא השתכנע, ולא הלך אחריהם, ולכן שלמה לא חטא. אוקיי. אז סטיפלנו בפסוק הזה. עוד פסוקים בעייתיים? כן. והרי יש עוד פסוק שכתוב, אז יבנה שלמה במה לכמוש שיקוץ מואב. כתוב ששלמה בנה במה. לא שנשב את לבבו, כתוב שהוא ממש בנה במה לעבודה זרה, לכמוש האליל של מואב. וזה כבר, אי אפשר לפרש את זה ככה, אז איך נפרש את זה? אז מנסה הגמרא לפרש שביקש לבנות ולא בנה. כתוב אז יבנה שלמה, לא כתוב אז בנה שלמה, כתוב אז יבנה. הוא רצה לבנות, אבל הוא, ברוך השם, עצר ולא עשה את זה. אבל אי אפשר לפרש ככה, למה? מכיוון שבספר יהושע, לדוגמה, כתוב, אלא מעתה, אז יבנה יהושע מזבח להשם, גם נפרש שביקש לבנות ולא בנה, אז אי אפשר לפרש. אז יבנה, הכוונה היא אז בנה. אז משמע ששלמה בנה במה לאליל של מואב, שזה כבר איך מפרשים את זה ששלמה לא חטא. הנה כתוב שהוא בנה במה לעבודה זרה. אלא דבנה, הכנה מדבנה, אז משמע ששלמה בנה את זה. אלא כדתניה, רבי יוסי אומר, אז אנחנו צריכים להסביר כמו רבי יוסי, ועכשיו בואו נבין איך רבי יוסי מסביר את זה. ואת הבמות אשר על פני ירושלים, אשר מימין להר המשחה, אשר בנה שלמה מלך ישראל להשתרות, שיקוץ צידונים וגומר, הוא הרס. אז יש לנו פה פסוק על יושיהו המלך. יושיהו המלך, תדמיינו את הציר שעשינו בכיתה של המלכים, יושיהו המלך הוא לקראת הסוף,
לקראת ממש כמה 100 שנה בערך לפני חורבן בית המקדש. אוקיי, אנחנו עכשיו מדברים על שלמה שבנה את בית המקדש. יש את כל השנים באמצע. בין שלמה לבין יושיהו היו הרבה מלכים צדיקים ורשעים. כתוב על יושיהו שהוא הרס את הבמות שבנה שלמה לעבודה זרה. אומר רבי יוסי, לא הבנתי. הרי בין שלמה שבנה את, לכאורה את הבמות האלה לעבודה זרה, לבין יושיהו, היו גם את עשה, שהוא היה מלך צדיק, היה את יושפט שהיה מלך צדיק, וכל המלכים האלה לא החריבו את הבמות שבנה שלמה לעבודה זרה, אני לא מבין, הם החריבו את כל הבמות לעבודה זרה, אבל את הבמות ששלמה בנה אותם הם לא החריבו, זה לא יכול להיות, כך אומר רבי יוסי. ולכן צריכים להבין את כל הפסוקים האלה בצורה שונה. יושיהו לא החריב את הבמות שבנה שלמה לעבודה זרה, מכיוון ששלמה לא בנה אותם. אז למה כתוב שיושיהו החריב את הבמות של שלמה? כמו שכתוב ששלמה בנה את הבמות, בואו נקרא את זה בפנים. אפשר בה עשה, כתוב שאת הבמות אשר בני ירושלים אשר ממין להר המשחה, אשר בנה שלמה מלך ישראל להשתרות שימקו צילונים, הוא החריב. שואל לי רבי יוסי, אפשר בה עשה ולא בייר את הבמות, יושפט ולא בייר את הבמות, עד שבא יושיהו וביירם כל הזמן הזה, אף אחד לא בייר את הבמות, זה לא יכול להיות. ולכן אנחנו צריכים להבין ככה, ולא כל עבודה זרה שבארץ ישראל עשה ויושפט ביירום, אלא מקיש ראשונים לאחרונים, מה האחרונים לא עשו? ותלה בהם נשבח, אף ראשונים לא עשו, ותלה בהם נגנאי. אז מה האחרונים? אז צריך להבין אותו דבר. כמו שיושיהו לא הרס את הבמות האלה, כי ברור שאם הם היו, הם היו נהרסות קודם, אבל מכיוון שאנחנו רוצים להגיד כמה יושיהו היה צדיק, וכמה הוא ביטל את כל העבודה זרה בארץ ישראל, אז אומרים שהוא גם הרס את הבמות ששלמה בנה. אבל הוא לא באמת הרס אותם. אז גם שלמה לא באמת בנה אותם, אלא מכיוון שהוא רצה לבנות, אז מעלה עליו כתוב כאילו הוא בנה אותם לגנאי. אז מה האחרונים? מעלה עליו כאילו הוא הרס אותם לשבח, אז על שלמה הוא מעלה עליו כאילו הוא הרס אותם לגנאי, מכיוון שהוא היה כל כך צדיק, אז השם ידקדק איתו, ואפילו שהוא רק נשב איתו את לבבו, והוא רק רצה לבנות את הבמה, אפילו שבסוף הוא לא בנה אותה, הוא לא חטא, אבל מכיוון שהוא רק רצה, אז מעלה עליו כאילו הוא בנה את הבמה הזו. אוקיי, אז סיימנו עם הפסוק הזה, גם כן שלמה לא בנה מזבחות לעבודה זרה. עוד פסוקים בעייתיים על שלמה? כן, יש עוד פסוק. איזה עוד פסוק? והכתיב, ויעס שלמה הרע בעיני השם. אנחנו בערך שבע שורות לפני הרחבות. ויעס שלמה הרע בעיני השם. אז למה כתוב ששלמה עשה הרע בעיני השם אם לכאורה הרי הסברנו ששלמה לא חטא? אלא מפני שהיה לו למחות בנשיו ולא מיכה, מעלה עליו הכתוב כאילו חטא. אז מכיוון ששלמה היה צריך למחות בנשיו, שיתלו את לבבו לעבודה זרה, ונשיו כן בנו במות לעבודה זרה, נשים של שלמה אכן היו לא כולם צדיקות וחלקן עבדו עבודה זרה, ושלמה היה צריך לעצור אותם ולא לאפשר להם לעשות את זה, מכיוון שהוא לא אפשר להם לעשות את זה, הוא לא מחה בידם, אז מכיוון שהוא כל כך צדיק, מעלה עליו כתוב כאילו הוא בעצמו בנה את הבמות האלה, למרות שזה הנשים שלו עשו את זה. ומסביר רב יהודה בשם שמואל, אמר רב יהודה אמר שמואל, סליחה, טיפה אחורה, ואמר רב יהודה אמר שמואל, נוח לו לאותו צדיק שיהיה שמש לדבר אחר ואל יכתב בו, והיה עשרה בעיני השם. אומר רב יהודה אמר שמואל, תחשבו כמה שלמה כבר היה עדיף לו לעבוד עבודה זרה, ושלא יכתבו עליו שהוא עבד עבודה זרה, בניגוד למה שקרה, ששלמה לא עבד עבודה זרה, וכתוב עליו שהוא עבד עבודה זרה, אבל שלמה לא חטא, למרות מה שכתוב, כל אומר שלמה חטא, אינו אלא טועה, כמו שפרשנו את הפסוקים. ואנחנו נסיים את הסיפור של שלמה, בסיפור שקשור לזה, אמר רב יהודה אמר שמואל, בשעה שנשא שלמה את בת פרעה, הכניסה לו 1,000 מיני זמר, ואמרה לו, כך עושים לעבודה זרה פלונית, וכך עושים לעבודה זרה פלונית, ולא מחבה. אז זה הסיפור שבת שלמה, שעבדה עבודה זרה, ככה לימדה אותו, עשתה כל מיני עבודה זרה בפניו, ושלמה לא עצר אותה, הוא לא עבד עבודה זרה, אבל הוא לא עצר אותה. והדבר הזה אצל שלמה הוא כל כך חמור, מכיוון שהוא מלך כל כך צדיק והוא לא מחה בה, אז אמר רב יהודה אמר שמואל, בשעה שנשא שלמה את בת פרעה, ירד גבריאל המלאך משמיים כביכול, אנחנו ברחבות, ונעץ קנה בים, הוא נועץ קנה בתוך הים, ועלה בו סרטון, והקנה הזה לאט לאט התגבשה סביבו אדמה, עד שהוא הפך לחצי אי, שנקרא ועליו נבנה כרך גדול של רומי. בעצם כביכול כעונש על זה ששלמה לא מיכה בבת פרעה, אז באותו לילה נעץ גבריאל כביכול קנה בים, וכך נוצרה כביכול איטליה
ורומא, שבסופו של דבר החריבה את בית המקדש, מכיוון ששלמה שבנה את בית המקדש לא מיכה בידי בנשיו שעבדו עבודה זרה, רק לא מיכה בהם, כמו שאמרנו על דוד, שהוא רק קיבל לשון הרע, ובגלל זה נחרב בית המקדש בסופו של דבר וגלו ישראל, אז גם שלמה שהוא רק לא מיכה בנשיו, בגלל זה בסופו של דבר כך נבנתה רומי, ושבסופו של דבר הרומאים החריבו את בית המקדש. השני, במתנית התנה יש לנו ברית אדומה שאומרת, אותו היום שהכניסתי רובעם, שני גלי זהב, אחד בבטל ואחד בדן, גם ירובעם, מצד שני זה לא רק שלמה, גם ירובעם, שעשה את העגלים, כמו שאמרנו, את העבודה הזרה הזו, אז באותו יום נבנה צריף אחד, בנו, נבנתה איזושהי עיירה קטנה, ממש באותו יום, איזו עיירה זו? זו איטליה של יוון. זו יוון. אז בעצם מה שאומרת הגמרא, בגלל ששלמה נמיכה בנשיו, אז בגלל זה נבנתה רומי שהחריבה את בית המקדש השני, ובגלל הסיפור של העבודה זרה של ירובעם, אז בגלל זה בסופו של דבר התדלגל והגיעו היוונים, וגם הם תימו את בית המקדש ושיבדו את עם ישראל. הגענו לנקודותיים בשורה השנייה ברחבות, ואנחנו סיימנו את הסיפור של שלמה, אנחנו בסיפור השלישי וסיימנו את הפרק. אמר רב שמואל בר נחמני, אמר רבי יונתן, כל האומר יושיהו חטא, אינו אלא טועה, שנאמר, והיה שרה בעיני הישר בעיני השם. אז שנייה, אנחנו שוב מניחים את הגמרא ומספרים את הסיפור. יושיהו, המלך שכבר דיברנו עליו, היה מלך צדיק, הוא מלך בגיל 8, אוקיי? בגיל רק כעבור כמה שנים, הוא מגלה בבית המקדש, הוא פתאום, הוא עושה איזושהי מגבית ו... משפץ את בית המקדש שבמשך שנים עבדו בו עבדה זרה או לא עבדו בו כראוי, הוא משפץ את בית המקדש ומגלים בבית המקדש את ספר דברים שכתוב בו כל מיני ציוויים שבמשך שנים לא קיימו אותם וקוראים אותם, ויושיהו עושה מהפכה דתית, ובעקבות הדברים שהוא מוצא בספר התורה הוא מחזיר את כל העם בתשובה אל השם. עכשיו, למה שנגיד שיושיהו חטא? מכיוון שכתוב בפסוק שכמוהו לא היה לפניו מלך אשר שב אל השם. אז אנחנו מבינים שהוא חטא ושב, ככה אפשר להבין. אז נסביר, רבי שמואל בר נחמני אמר רבי יונתן, כל אומר שיושיהו חטא אינו אלא טועה, שנאמר ויעשה ישר בעיני השם וילך בכל דרך דוד אביו. אלא מה אני מקיים, וכמוהו לא היה לפניו מלך אשר שב? אז איך מבינים ש... אז מה זאת אומרת שהוא שב? מה, הוא חטא שהוא צריך לשוב? אם הוא לא חטא, אז למה הוא צריך לשוב? צריך להבין שכל דין שדן מבין 8 עד 18 החזירן להם. שמה תאמר נתן מזה ונתן לזה, תלמוד אמר בכל מאודו שנתן להם מי שלא. אז מה זה ששב? אז מסבירים שבעצם מה שפשוט קרה זה שיושיהו נהיה מלך בגיל 8, שזה גיל מאוד מאוד צעיר, והוא דן, הוא דן כל מיני דינים בתור מלך, מלך דן דינים. ובגיל 18 הוא מגלה את ספר התורה בעזרה, ככה מסביר רש"י לפחות, מגלה את ספר התורה בעזרה ומגלה כל מיני דינים שהוא לא הכיר, הוא לא הכיר את הדינים כמו שצריך בספר התורה, ולכן הוא מגלה שכל מיני דינים שהוא דן במשך 10 השנים האחרונות הם לא כפי דין תורה. אז מה הוא עושה? אז הוא שב. הוא לא חטא, הוא דן כפי מה שהוא ידע, אבל כשהוא גילה את הדין החדש, את הדינים שהיו רשומים בספר התורה שבעזרה, אז הוא שב והוא מתקן את כל הדינים שהוא דן שלא כפי דין תורה, הוא מתקן אותם, ונגיד אם למישהו הוא פסק שהוא צריך לשלם כסף שלא כהוגן, אז עכשיו הוא החזיר לו את הכסף. אבל מסבירה הגמרא, שמה תאמר נתן מזה ונתן לזה, הוא לא אומר לבן אדם, נגיד רובן, הוא פסק שרובן צריך לשלם 100 שקל לשימון, ועכשיו הוא מגלה שזו טעות, ובעצם רובן לא היה צריך לשלם לשימון, הוא לא חייב את שימון להחזיר לרובן את הכסף, אלא הוא לקח מהכסף שלו עצמו בתור מלך ושילם לרובן. כלומר, הוא ככה גם קיים את הדינים הקודמים ולא גרם לאף אחד להסיד כסף למפריע, וגם שב ותיקן את כל העוולות שבטעות יצאו מתחת ידו, אבל בטעות, הוא לא חטא, זה קרה בטעות מכיוון שלא היה לו את ספר התורה. כל זה פליגה דרב, זה חולק על רב, זו שיטת רבי יונתן, אבל רב חולק וטוען שיושיהו באמת בהתחלה היה מלך לא צדיק, הוא לא עשה את מה, הוא לא הלך בדרך השם, אלא שהוא באמת שב בתשובה, וזה משמעות הפסוק. איך אנחנו יודעים? אומר רב, אמר רב, אין לך גדול בבעלי תשובה יותר מיושיהו בדורו.
בדורו של יאשיהו היה רק הבעל תשובה הכי גדול היה יאשיהו, שלא הלך בדרכי השם וגילה את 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 ספר התורה והזרה וחזר בתשובה ושיפץ את המקדש ועשה מהפכה גדולה בעם ישראל ללכת אחרי השם. אז זה חוזר בתשובה של בדורו, ומוסיף רב, עכשיו אנחנו בסוגריים עד סוף, עד סוף הפרק ומסיימים את הדף, ואחד בדורנו, יש גם אחד בדורנו שגם הוא חזר בתשובה כמו יאשיהו, לא כתוב למה, אבל רק אומרים מי זה, לא כתוב מה הוא עשה, אבל כתוב מי זה, מי זה אותו אחד, מנו, אבא, אבו עדי רבי ירמיה אבא רבא. מי זה? זה אבא, אבא שהוא אבא של רבי ירמיה. הוא גדול בעלי התשובה, ואמרי לה, יש כאלה שאומרים שזה לא אבא, אלא שזה אח שלו, שזה אחה, אחוה דה אבא, אבוה דה רבי ירמיה אבא רבא, שהוא גדול בעלי התשובה, דה אמר מר, מר רבי אבא, ואחה, אחי הרו. אז יש אומרים שזה היה רבי אבא, ויש אומרים שזה היה אח שלו, שקראו לו אחה, אחד מהם היה גדול בעלי התשובה בדורו של רב. אמר רב יוסף, ועוד אחד בדורנו, כאן אנחנו מגיעים לחלק האחרון, רב יוסף אומר, זה היה בדורו של יאשיהו, היה גדול בעלי התשובה בדורו. בדורו של רב זה היה או רבי אבא או רבי אחא, ובדורו של רבי יוסף יש עוד אחד בדורנו, ומנו, מי זה? זה עוקבן בר נחמיה ריש גלותה. אותו בעל תשובה גדול בדורו של רב יוסף, זה עוקבן בר נחמיה, שהוא היה ריש גלותה, הוא היה חוזר בתשובה גדול, והיינו נתן דצוציטה, שקראו לו נתן דצוציטה, ככה היו קוראים לו. אמר רב יוסף, הווה יתיבנה בפירקה, פעם ישבתי בבית המדרש, והווה כמנמנם, ונמנמתי טיפה, וחזאי בחילמה דקרפשת ידי וקבלי. וחלמתי בחלום שאותו מראו כבן בר נחמיה, ככה מהשמיים, פשטו יד וקיבלו אותו בתשובה. אז מכאן שהוא היה, שאלו שלושת גדולי בעלי התשובה שבכל הדורות, וכאן אנחנו מסיימים את כל האומר יאשיהו חטא אינו אלא טוב. אז ככה סיימנו את הפרק וסיימנו את הדף, המן הלך במה בהמה, ולפני שנסיים אבל, אני רוצה לומר עוד כמה משפטים על מה שלמדנו עד עכשיו. למדנו את דברי רב שמואל בר נחמני בשם רב יונתן על שישה אנשים, על ראובן, בני אלי, בני שמעון, בני שמואל, דוד, שלמה ויאשיהו, שכל האומר שאחד מהם חטא אינו אלא טועה. אנחנו צריכים להבין מה הכוונה במה שאמרנו. אז כמו שראינו קודם כל, אנחנו לא אמרנו שדוד או שלמה לא חטאו, אלא שהם עשו דברים שלא כהוגן. נראה, היינו יכולים לחשוב שהם, שדוד נגיד חטא בניוף ובגילוי עריות וברצח. אז מסביר רבי יונתן שזה לא כמו שאנחנו חושבים, בת שבע לא הייתה אשת איש, היא הייתה בעצם מגורשת, ואוריה בעצם היה מגיע לו למות. אז אנחנו לא מדברים פה על רצח ועל גילוי עריות. אם היינו מדברים פה על רצח ועל גילוי עריות, אז דוד היה חייב מיתה, חלילה. נכון? בבית דין, כי הוא רצח מישהו, או בידי שמיים. ולא יכול להיות שדוד, מלך ישראל, שכמו שאמרנו, שהשם עמו, לא יכול להיות שהוא חטא בחטא כל כך חמור כמו אשת איש. אבל זה לא אומר שהוא התנהג ב-100% כמו שצריך, מכיוון שאנחנו יודעים שנתן מגיע הנביא ובשם השם מוכיח אותו על מה שהוא עשה, שהוא עשה דברים לא רואים. אז אנחנו צריכים להבין שדוד לא חטא באשת איש ולא חטא ברצח, אבל הוא חטא בדברים אחרים שהם אולי לא פחות חמורים. אבל זה לא מספיק, מכיוון שעדיין אני חושב שצריך להבין שכל האומר דוד חטא אינו אלא טועה. מי שחושב שדוד הוא חטא, הוא איש חוטא, הוא אינו אלא טועה. יש היום אנשים בעולם, גם בישראל, תשאלו אנשים ברחוב לפעמים מה הם יודעים על דוד המלך, הם יגידו לכם, דוד המלך, כן, זה המלך ששכב עם בת שבע, עם אשת איש. זה כל מה שהם יודעים על דוד, וזה כל מה שהם חושבים, שדוד היה מלך שעושה מה שבא לו, ולוקח נשים של אנשים בלי רצונם, ומכריח אותם להינשא לו, והורג את הבעלים שלהם, וכו'. ומי שחושב שזה היה דוד המלך, הוא אינו אלא טועה. מי שחושב שדוד חטא ככה, אינו אלא טועה. דוד, מלך ישראל, כן, שהקים את מלכות בית דוד, שמובטח לנו שלעולם עומדת ותחזור בעזרת השם במהרה בימינו עם משיח בן דוד, לא יכול להיות שהוא זה כל מה שהוא היה. דוד המלך הוא לא חטא, דוד המלך הוא צדיק ושכינה עמו. ודוד המלך,
כמו כל אחד אחר, כמו שלמה, כמו ודאי, כמו כל אחד מאיתנו, יכול לחטוא גם מחטאים מאוד מאוד קשים. אבל לחזור בתשובה, וזה הדבר החשוב ביותר, שדוד אומר, ואומר דוד אמנותם, חטאתי להשם, ומקבל עליו את התשובה, ומקבל איסורים גדולים שראינו אחר כך, שבאים עליו וחוזר בתשובה, ובעצם, אז צריכים להבין שקודם כל, אף חטא, אפילו הלא הקטן ביותר, הוא לא שווה בלי תשובה, ואת זה הדבר הראשון שאפשר ללמוד מדוד המלך, ומיושיהו שאיתו סיימנו את הגמרא, כן, שלא היה גדול בתשובה בדורו של יושיהו יותר מיושיהו המלך ששב בתשובה, שהדבר הראשון שאנחנו צריכים להבין על כל חטא, לשוב קודם כל בתשובה באופן אמיתי ומלא. וחטאים שלא שווים עליהם בתשובה באופן מלא, חס וחלילה, הגמרא אומרת, גרמו לחורבן ולגלות ולעוד דברים איומים ונוראים. זה הדבר הראשון. ודבר השני, שצריכים להבין שזה לא הדבר היחיד כמובן, זה ודאי לא הסיפור המרכזי של דוד, יש עוד סיפורים רבים על דוד, על איך הוא היה צדיק, ועל איך הוא הייתה לו מסירות נפש, ובעוד גמרות שלמדתם כבר במסכת ברכות, על כמה דוד המלך צדיק וחכם, ודוד לא סתם הוא המודל בכל התנ"ך למלך שהולך בדרכי השם בצורה הכי טובה שיכולה להיות, ופעם אחת הוא נופל, אולי פעם שנייה ראינו בגמרא, אולי פעמיים גם בקבלת לשון הרע, אולי, בכל מקרה, מה שחשוב הוא שהוא חוזר בתשובה, וכל אומר שדוד חטא, אינו אלא יותר מטועה, מכיוון שדוד מלך ישראל חזר בתשובה, ודוד מלך ישראל חי וקיים, אמרנו הלכת במה ובמה, וישר כוח לכולם, שבת שלום.